חנוכה זה הזדמנות לשאול בכלל על כל מקומנו התורני. אני מקווה שלכולם יש את המקורות, כי אני יודע שלא כל כך הספקתם לראות את השפע. אני אנסה להפנות תוך כדי השיעור, כי המקורות הם גם אינם, לא, אינם קשים. חנוכה זה חג שבו, שכל עניינו מהתורה שבעל פה, והוא גם היה בסיס לדיון בחזל, בראשונים, באחרונים, בכלל מה המשמעות של תורה שבעל פה, ומה מקור הסמכות של תורה בעל פה, מה מקור הסמכות של חזל, ברמות השונות, עם מקור סמכות של בית הדין הגדול בירושלים, עם מקור הסמכות של בתי דינים במקום אחר, ומה הסמכות של מה שהחרדים מרבים להשתמש בו, אולי לטעמי בצורה מוגזמת, ואנחנו ממעטים להשתמש בו בצורה שלטעמי גם כן מוגזמת, זה סמכותם של רבנים, דת, תורה וכולי. אצלנו בישיבה ספציפית, לשאול רב, זה משהו שעבד עליו הכלח. אני גם יכול להצביע על רב אחד שאחראי לעניין הזה וקוראים לו בני, גם בגלל שהוא לא כל כך רציני וגם בגלל שהוא הטיף במשך השנים לעצמאות אנושית, אנחנו צריכים לבדוק אם לא עברנו את הגבול, וגם אם רב אחד לא רציני, יש בסביבה מן הסתם בעם ישראל כאלה שיותר. אז הסוגיה בבבלי בשבת שואלת, מה מברכים על נר חנוכה ועונה אשר קידשנו עצמותיו וציוונו, זה נמצא לפניכם ממש בשיעור, להדליק נר של חנוכה. ואז שואלת הגמרא מתבקשת, והיכן ציוונו? רב אביה אמר מילות אסור, רב נחמן בר יצחק אמר, שאל אביך ויגדך זקניך ויאמרו לך. כאשר אנחנו רואים לשון, רב אחיה אמר מילות אסור, ורב נחמן בר יצחק אמר, כבר למדנו גם מהגמרא של מקיף, מהמשנה של מקיף וניקף, שהלשון פה היא לשון של מחלוקת. כאשר אנחנו רוצים להגיד לשון שאיננה במחלוקת, אנחנו נגיד, אמר שמואל, אמר רב נחמן בר יצחק. כשאנחנו שמים את השם לפני האמר, אז רש"י בכמה מקומות לימד אותנו שבעברית, סגנון הלשון שהדבר העיקרי הוא הדבר הראשון, או אם אני אתאים את זה, כשאני אומר אמר רב נחמן, בעיקר מה שחשוב פה זה אמירה. כשאני אומר רב נחמן אמר, אני מדגיש את היותו רב נחמן ולא מישהו אחר, לכן זה לשון מחלוקת. יש פה מחלוקת. לא ברור בדיוק מה המחלוקת. שניהם מביאים פסוקים, בדרך כלל הסוגיה שואלת מה איקה בין זה לזה? היא שואלת למה זה לא למד כזה? כאן היא לא שואלת, אבל יש לנו שני פסוקים והשאלה היא מה המחלוקת, ולא ראיתי שדנו בזה. לתוספת שאלה, רב אביה עובר בצורה די חלקה. רב אביה בחר מקור הלכתי ידוע, מוכר, מצוות עשה, מצוות לא תעשה, לא תעשו. מצווה מאוד ברורה בספר דברים. רב נחמן בר יצחק אומר מפסוק, מאחד הפסוקים היותר בודדים בספר דברים, שבכלל לא בא בקונוטציה, בהקשר של מצווה של ציווי, אלא בהקשר של שירת האזינו שמייעצת, שיש לך צרות ואתה לא מבין מה קורה, וואלה, לך תשאל את האינטליגנטים, לך תשאל, שאל אביך ויגד לך זקניך ויאמרו לך, זה דווקא בהקשר של ייעוצי ולא הלכתי. כלומר, רואים בפשטות
שרב אביה בחר מקור הלכתי נומיסטי, אם אפשר לקרוא לזה חוקי, נומוס זה חוק, ורב נחמן בר יצחק בוחר מקור ייעוצי, פנימי, מחשבתי, שירי, מהותי. חשוב שנזכור את זה, כי נשתמש בזה בהמשך. יש עוד מחלוקת בגמרא בסוכה, שבה שותף גם רב נחמן בר יצחק. מתברר שהסיפור של הברכה שנברך היום בערב בעזרת השם, אשר קידשנו וכתב וציוונו להדליק נר של חנוכה, זה לא כל כך מוסכם, זה שנוי במחלוקת. הן בבבלי, הן בירושלמי. יש מי שאומר שצריך לברך את הברכה המוכרת לנו על להדליק נר של חנוכה, או בהקשר של לולב בששת הימים לאחר היום הראשון, שמדרבנן, על נטילת לולב, ואילו בעיני, יש מי שאומר שצריך לברך על מצוות נר חנוכה ועל נטילת לולב בשישה ימים האחרונים, על מצוות זקנים. קודם כל, תכירו את המחלוקת הזאת שנמצאת בסוכה ממהי, אבל בואו ננסה להבין בפשטות מה המחלוקת שם. וכאן אני יכול להגיד שתי אפשרויות בהסבר המחלוקת. אפשרות אחת היא של רב חיים מבריסק, בתקווה שאני מצליח להבין את מה שאמר רב חיים מבריסק. כי כידוע רב חיים מבריסק אומר דברים ולא מסביר אותם, ואני שנאמן לשיטתנו שצריך לסבור סברות, ואנסה להסביר את זה כמיטב יכולתי. גרישה ראשונה באה ואומרת, האם יש בכלל מצוות נר חנוכה? האם יש מצוות נטילת לולב? האם יש דבר כזה? או שאין מצווה כזאת. איזה מצווה יש? לשמוע בכל חכמים. הם אמרו לעמוד על רגל אחת, נעמוד על רגל אחת. הם יגידו, זאת אומרת, יגידו ליטול לולב, ליטול לולב. כלומר, האם עיקר הסיפור פה, אני לא אומר שהם עשו את זה סתם באופן שטותי, ללא טעם, אבל העיקר הסיפור פה זה שחכמים ציוו, או שעיקר הסיפור פה זה נטילת לולב. רב חיים מבריסק הציע הצעה שאני, אם אני מבין אותה נכון כאמור, אני מאוד אוהב אותה. הוא אמר שהשאלה היא אם, וזה מושגים שאני באמת לא כך מבין, אולי הרב רם יעיר אותי, האם המצווה היא, האם מברכים על חיוב המצווה או על קיום המצווה. אני רוצה להגיד את זה איך שאני מבין את זה, זה חלוקה מאוד ידועה בבריסק, ואני עד היום לא סגור על מה השמעותה, אני רוצה להגיד איך שאני מבין את זה. מה הוא חוקר, על חנוכה או באופן כללי? הוא לוקח את זה באופן כללי הרבה פעמים, את השאלה על קיום. כאן אומר ספציפית את זה, זה מופיע בקובץ שיעורים בשם רב חיים בריסק, אבל אני רוצה להציג. אני שואל, זאת שאלה בלכות חנוכה, זה המונחים האלה בריסקאים, אני יודע. כל זה בלכות חנוכה? הקובץ שיעורים מביא את רב חיים על חנוכה. עכשיו אני אגיד מה, איך אני מבין את זה, ואולי זה כללי. אתה שאתה מבין, יודע, למדת בישיבה של בריסק, אולי תבין את זה יותר טוב ממני. אני רוצה להציג, אני שואל את עצמי, האם מברכים על החיוב של המצווה, או מברכים על המהות של המצווה. ככה אני מבין את רב חיים בריסק, ויכול להיות שאני טועה. האם אני מברך על החיוב, על מקור החיוב, אז אני מברך על מצוות זקנים. אם אני מברך על המהות, על התוכן, אני מברך על נטילת לולב. לא, אני אומר, זאת המחלוקת בסוכה. מתברר, למה אני מקשר את זה למה שבאנו כאן, שרב נחמן בר יצחק, שאצלנו אמר שהמקור הוא שאל אביך ויגד לך זקניך ויאמרו לך, הוא סובר שמברכים על נטילת לולב, להדליק נר של חנוכה, זה נראה לכאורה לא קשור,
אבל עוד מעט נראה שהסיפור הזה קשור בהחלט, שמי שלומד את החיוב מעל, משאל את החיוב לשמוע בכל חכמים, משאל אביך ויגדך, זקניך ויום גולך, שזה כיוון אמירה יותר שירית, מהותית, ייעוצית, טיפולית, יסבור גם שצריך לברך על המהות ולא על החיוב. אבל בואו, עברנו רגע את דברי חז"ל, הפרשה הולכת ומתרחבת ומסתעפת בדברי הראשונים, בעיקר על הנושא של תורה שבעל פה וסמכותם של חז"ל. ואני רוצה שתסתכלו כולם ברמב"ם החשוב היסודי של הלכות ממרים. לא עשיתי משהו חשוב. מחילה. הרמב"ם בהלכות ממרים פרק א' הלכה ב'. בית הדין הגדול שבירושלים הם עיקר תורה שבעל פה והם עמודי ההוראה, כלומר עמודי, אני מבין, בסיסי ההוראה, המקורות של ההוראה, ומהם חוק ומשפט יוצא לכל ישראל. שימו לב שהרמב"ם מדבר על בית הדין הגדול בירושלים בלשון הווה, ויוצא לכל ישראל. באופן בסיסי, מתי יוצאת התורה שבעל פה מבית הדין הגדול בירושלים? ולפי הזמנים שנקט הרמב״ם, מתי התורה שבעל פה יוצאת או אמורה לצאת? עכשיו, ברגע זה, התורה שבעל פה יוצאת, דרך אגב, הרב קוק כותב את זה במפורש, באורות התורה, רק זה צונזר על ידי הרב צבי יהודה, שהתורה שבעל פה נוצרת, אם אפשר להגיד, איך אומרים, ברגעים אלה ממש, פה בבית המדרש, על ידי קטנטני קטנים מאיתנו, אבל כמובן בשיתוף גדול של עם ישראל, על פי הרב קוק נוצרת התורה. נמשיך הלאה. ועליהם הבטיחה התורה, שנאמר על פי התורה אשר יראו חזו מצוות עשה, וכל המאמין בתורת משה, במשה רבנו ותורתו, חייב לסמוך מעשה הדת עליהם ולהישען עליהם. כל מי שאינו עושה כהוראתם עובר בלא תעשה, שנאמר לא תעשו מכל הדבר אשר יגידו לך ימין ושמאל וכולי. אחד דברים שלמדו אותם מפי השמועה והם תורה שבעל פה, ואחד דברים שלמדו מפי דעתם באחת המידות שהתורה נדרשת בהם, אחד דברים שלמדו למשה מסיני, שמעבירים שמועה ממה שנאמר למשה מסיני, ואחד שלמדו מתוך פרשנות התורה, מן המידות שהתורה שנראית בהם, ונראה ביניהם שדבר זה כך הוא, ואחד דברים שעשאום סייג לתורה, ולפי מה שהשעה צריכה להם, והם הגזרות והתקנות והמנהגות, כל אחד מאלו השלושה דברים מצווה תעשה לשמוע להם, ועובר על כל אחד מהם עובר בלא תעשה. הרי הוא אומר על פי התורה אשר יורוך אל התקנות, הגזרות והמנהגות, ולא תסור, וכאילו זה גם כן חל על זה. מה אומר כאן, רבותיי? לרמב״ם המבנה המשפטי של התורה הוא מבנה שלם, סגור, סדור באלף. ברור שכל תורה שהיא תורת חיים צריכה אדפציה, צריכה התאמה להקשרי המקום, הזמן, האנשים שבהם היא עוסקת, והקדוש ברוך הוא סידר לנו את ממשיכי דרכו מהר סיני, את בית הדין הגדול שבירושלים, והם למעשה כל דבריהם הם תורה, כולל דברים שמחליטים בגלל שהשעה צריכה להם גזרות, תקנות, סייגים, מנהגים וכו'. הרמב״ם סידר לנו תורה מאורגנת ומובנית, סבבה לכולם. אבל עכשיו אני מכניס אותנו לנושא נוסף. תזכרו את הרמב״ם, אני בסך הכל עושה כרגע הכנות. דיברתי על סוגיה בש"ס וראיתי פה שתי דעות, דיברתי על הרמב״ם,
אני רוצה להיכנס לסוגיה שלישית, שהיא תהיה הסוגיה האחרונה שלנו, כסוגיה בש"ס, שהיא מתערבת לנו בכל הדברים, והיא סוגיה ספק הלכתית, ספק אגדית, במסכת מכות, דף חף גימל, אנחנו נראה מיד שיש מחלוקת עם הסוגיה הזאת הלכתית או אגדית, דרש רבי סמלאי, 613 מצוות נאמרו לו למשה מסיני, שנאמר תורה, ציווה לנו משה, תורה זה בגימטריה 611, אנוכי ולא יהיה לך מפי הגבורה שמענום, לא מציווי משה, הגענו ל-613, הוא אומר כמה ממצוות תעשה, כולם מכירים את המדרש הזה, כמה ממצוות לא תעשה. עכשיו, הגמרא הזאת נלקחה מאוד מאוד ברצינות על ידי רוב הראשונים. ומיד אסביר למה הם עשו מהגמרא הזאת דבר כל כך חשוב. צריך לזכור שכתיבת התורה שבעל פה הייתה מאוד מאוד מדורגת. עוד מעט נראה, הגאונים והראשונים מנסים לסדר סדרי לימוד, הם מסדרים את הלימוד כדי לסגור את עניין התורה, הרי הם לא כמו הביינישים של היום, שילמדו הרבה סוגיות בעיון, או לא הרבה, אבל הם לא ידעו ברכה אחרונה, או לא ידעו, יזלזלו בבקיאות. המטרה של הגאונים והראשונים הייתה ליצור, בניגוד למטרה של הישיבות של ימינו, אנשים שיודעים את התורה. אני אמרתי בניגוד לישיבות של ימינו מתוך תקווה שהרב רמי ייכנס בי, אבל הוא לא נכנס, אז אני אכנס בעצמי אחרי כן, אני כמובן מתכוון בציניות למה שאני אומר ובחיקל מר על הסיפור הזה, שאין לנו צורך לדעת את כל התורה. לא מבין הרב רמי איפה, מה פשר הסבלונות הזאת שהעלית עכשיו. או שהוא כנראה ידע שאני כנראה מרים את זה להנחתה. ולכן הגאונים והראשונים יוצרים לנו את מה שמכונה ספרי המצוות, שזה אחלה ספר לימוד לדעת בו את כל התורה. והגאונים יצרו לנו שני ספרי מצוות, גם מאוד מאוד מתאימים ללימוד ולשזירה, הם גם מאוד קצרים וידידותיים למשתמש, בעל הלכות גדולות, הגאון האלמוני, ורב סעדיה הגאון, שגם הוא כתב ספר מצוות, ובספר המצוות שלהם, במסגרת מניין ה-13, הם מונים גם מצוות דרבנן, ולענייננו מונים גם את מצווה, כמו הלל, כמו תפילות, ומונים גם את מצוות נר חנוכה, ויש פה אלמנט של הרמה להנחתה, שמונים מצוות דרבנן, במניין שיש 113 המצוות, שנמנו למשה מסיני. ותודו שזה דבר די תמוה. שיטת בעל הלכות גדולות, כאן רשום לכם, הוא חילק את המצוות לפי רמות העונש, מצוות של נסקלים, מצוות של נשרפים, מצוות של נרגים, מצוות של נחנקים, מצוות של קרב, מצוות של מיטה בידי שמיים, מצוות של אבים ומלכות, ובסוף בסוף מגיע בתחתית שרשרת המזון העונשית הזאת, הוא מגיע למצוות נר חנוכה ונר שבת. וכאן אני מגיע לרמב״ם, שגם לא יש ספר מצוות. והרמב״ם, לאור הגאונים, גם הכין הקדמה רצינית מאוד למתודה, כיצד מונים את המצוות. והוא חולק על הגאונים ואומר, לא שייך למנות את מצוות נר חנוכה במסגרת המצוות. מדוע? כי הם מצוות דרבנן, שרבי סמלאי אומר, ניתנו לו למשה מסיני, אומר הרמב״ם, מה אמר הקדוש ברוך הוא למשה מסיני, תשמע, יום אחד יגיע איזה מלך דפוק בשם אנטיוכוס, שלא בדיוק יפנים את הפלורליזם הפגני,
והחליט, בגלל שהמלך לא כל כך מוצלח, החליט להמר על הסוס הלא נכון, על המפלגה חלשה יותר, על מפלגת המתייוונים, וחטף בראש, ואז היהודים יחגגו ויעשו נר חנוכה. סביר להניח שלא, אומר הרמב״ם. דרך אגב, בעיניי, אני לא בטוח, לי לא פשוט מה שאומר הרמב״ם, אבל הוא אומר את זה. ולא שייך להגדיר את זה בתור מצוות שהם לא, שהם ניתנו למשה מסיני. והוא שואל עוד שאלה מתודית מאוד כבדה, אם באמת היו שואלים, מביאים את כל מצוות דרבנן, אז יש הרבה הרבה יותר מתרי"ג מצוות בתורה, למה הביאו רק את חלקם? הרמב״ם לא חולק אליהם מבחינה מהותית, שבכל מקרה כל מצווה דרבנן היא דאורייתא. תוקפה מדאורייתא בגלל לא תסור, כפי שראינו מקודם בהלכות מאמרים, הוא אומר באמת תוקפה דרבנן. וכעת, על הרמב״ם הזה נכנס, הייתי אומר בתקיפות גדולה מאוד, הרמב״ן. הרמב״ן לא ממש אוהב את מה שעושה הרמב״ם במניין מצוות, ו... הרמב״ן נוקט בכלל בהשגות שלו על הרמב״ם שם לשון מאוד תקיפה. קודם כל הרמב״ן אומר כל הראשונים שהתחילו למנות את המצוות נכנסו למשהו בכלל לא חיוני ולא משמעותי. רבי סמלאי אמר דרשה, ברור שהדרשה הזאת, אומר הרמב״ן, היא לא בקונצנזוס, הרי יש מחלוקות על כל מיני מצוות, דאורייתא אפילו, אם הן קיימות או לא קיימות. אז מה, לפי אחד תכניס, אחד תוציא אחד, הוא אמר איזה דרשה כדי לבטא איזה רעיון מסוים. המניין מצוות הוא לא רציני, כל הסיפור הזה הוא לא רלוונטי, אבל אני חוץ מהעניין הזה אתייחס לגופם של עניינים, כי הרמב״ם במסגרת השורשים שלו גם אומר דברים שלא מקובלים עליי. אומר הרמב״ן, לא ייתכן לומר שכל מצווה דרבנן הופכת להיות מצווה דאורייתא. קודם כל הלאווים דרבנן לא לוקים, והלאווים דאורייתא לוקים. הרמב״ם במם נותן לזה הסבר, כי לא לוקים עליו שניתן להזרת מיטת בית דין, אבל יש שיטות שכן לוקים עליו שניתן להזרת מיטת בית דין. אז למה אנחנו לא שמענו שיש כאלה שסוברים שלוקים על כל ציווי דרבנן? עוד דבר, והוא עוד יותר מהותי מזה, יש לנו כלל, ספק דאורייתא לחומרה וספק דרבנן לכולה. הספק דאורייתא לחומרה הוא כלל מאוד מאוד ברור ומובן, ואם משתמש בשיטתו של הסבא מסלובודקה, סליחה, של הסבא מנוברדוק, דווקא הצד השני, המשל שמביא ברבי יוזל הורוויץ במדרגת האדם לספק דאורייתא לחומרה, הוא משל הרעל. מה הוא משל הרעל? יש לפניכם צנצנת. הצנצנת הזאת, ספק רעילה, ספק לא רעילה. דווקא נגד, סתם. רבותיי, האם נאכל את מה שיש בצנצנת הזאת או לא נאכל? ברור שלא נאכל, כי ספק רעל, למה שתאכל? אותו דבר, יש רעל שיגרום לך לצלות היטב על גריל או בתוך שיפוד בגיהנום. תאכל אותו או לא תאכל אותו? ספק. מה? תאכל אותו. בסדר, אוקיי, אז... אז לומר את האמת, אני לא רואה שאנחנו עושים את זה כל הזמן. אנחנו משתדלים להימנע מספק הידבקות בקורונה.
אז רבותיי, למה ספק דרבנן לכולה? קודם כל, צריך לדעת שהשאלה הזאת היא שאלה באמת בפני עצמה. הרמב"ן נותן אפשרות, סליחה שאני מסבך אתכם, אני מקווה שעוד זמני בידי, הרמב"ן נותן לזה אפשרות להסביר את זה. הוא אומר, בדעת הרמב"ם, כנראה הוא הבין שבתוך התקנה של חכמים אמרו, תשמעו, אנחנו מתקנים את זה רק במצב של ודאי, אבל לא במצב של ספק. הוא אומר, אבל זה דבר הזוי. כי למה, לדעת חכמים, למה הרמב"ן אומר שזה דבר הזוי? כי אם זה לא רע לרבותיי, למה חכמים תקנו את זה? ואם זה כן רעל, אז למה ספק דרבנן לכולה? בקיצור, הוא מעריך ושולל את הרמב״ם, והאמת שהוא עושה את זה טוב. האמת שיש לו ראיות כבדות בעניין הזה. והרמב״ן מסיים את דבריו, ונקרא לזה לצורך העניין, מסיים את השיעור והולך הביתה. רק דבר אחד פעוט הוא שכח, אני אומר כמובן בציניות, לכתוב הרמב"ן. אוקיי, הבנו שאין סמכות לחכמים לתקן תקנות מצד לא תסור ועשית על פי הדבר אשר יגידו לך. אין לא תעשה ואין עשה על תקנות חכמים. אבל אם ככה, מה זה הולך? אסק בין הזמנים? גמרנו, אז אין, לא צריך לשמוע לכל חכמים? הרמב"ן לא כתב לנו שום סיבה שבגללה צריך לשמוע לכל חכמים. הרמב"ן לא הסביר לנו איך אנחנו נברך היום בערב בעזרת השם בכל ההידורים אשר קידשנו במצוותיו וציוונו להדליק נר של חנוכה. הרמב"ן לא טרח אפילו לכתוב את זה, זה בולט בהדרו. מוכרח להגיד, קודם כל, שאלנו כבר שתי שאלות יש לנו על הרמב"ן. שאלה ראשונה, למה באמת ספק דרבנן לכולה? עדיין זה רעל. למה ספק לכולה? שאלה שנייה, אז למה אנחנו חייבים בכלל? עוד נראה שהרמב"ן סותר את עצמו, הוא גם סותר את עצמו בפירושו לתורה, אבל עוד מעט נראה, אני רוצה שתמצאו את המקורות האלה בתוך הכתוב, כי לא, להערכתי, לא למדתם, ואם למדתם בקצב שלמדתם, לא דייקתם. הרמב"ן סותר את עצמו לפעמים ממקור למקור, ולפעמים באותו משפט אומר דבר והיפוכו. בואו נתחיל. אולי אני אגיד עוד איזה משהו, למרות שאני כל הזמן נלחם על הזמן. אחרונים ניסו לתרץ בתירוץ בריסקאי יפה, למה ספק דאורייתא לחומרא וספק דרבנן לכולה. הם אמרו את הדברים הבאים, ושימו לב, אם אפשר קצת לעניין אתכם בדברים האלה, אני מקווה שאתם איתי. הדינים של התורה הם מהותיים, והדינים של חז"ל הם דיני הנהגה. מה זה אומר? שאין פה איזה משהו מהותי, זה לא רעל. אמרו רק לעשות משהו. אמרו תעשה, לא אמרו שזה לא בסדר. כך הם יישבו, למה ספק דה, והם אמרו את זה רק, בוודאי, הם לא אמרו את זה בספק. אבל אני רוצה להגיד מסברה, תעזבו אותי עם הבריסקאיות של השפה הזאת, שיש דין, שהוא דין הנהגה, אבל אני יכול להבין שאיזה גזרה, סייג, זה דין הנהגה, תתרחק. אבל לבוא להגיד על נר חנוכה, שזה רק דין הנהגה ואין מאחוריו שום מהות, שאין שום מהות מאחורי הדין הזה, אז למה אנחנו הולכים להדליק נר חנוכה?
שזה רק דין הנגר. אותם האחרונים שפרשו שזה דין, שדיני התורה, למה ספק דאורייתא לחומרא, וספק דרבנן לכולה, שדיני התורה הם מהותיים, ולכן זה כמו ספק רעל, ודיני חכמים זה הנגר, והם אמרו, דווקא בזה תתנהג. אמרתי, לבוא להגיד שאין איזה מהות בנר חנוכה, זה נשמע לי קצת... נראה לי, פשוט להבין שהתורה זה דברים טרנסדנטיים, שיש בהם קדושה עצמית. ונר חנוכה, לא, אנחנו אומרים, אני לא יודע לבוא את השם, אבל אף פעם ניתן מזוי מצפקית, זאת אומרת, יש בהם עניין מהותי, אבל מהותי אנושי, לכאורה. אולי יש בכל החכמים גם לחדש מהותי אנושי בסדר, אבל מהותי למה להקל בספק? זה עדיין נשאר מהותי. גם רעל פיזי, אותו משל של הסבא מנוברדוק, הוא משהו אנושי. ואנחנו מחמירים בו. אני לא אומר שאי אפשר להשאר, אני נזכרתי בזה, הבאתי את זה, אמרתי... זה, רגע, אבל אמרתי שהרמב"ן לא מקבל את זה, שהם תקנו מלכתחילה, זה רק בדבר, זה הצעה שהרמב"ן מביא כדי ליישב את הרמב"ם, אבל אומר שהדברים האלה הם דברים לא, הם דברים הזויים בלשונו, למה הם תקנו את זה דווקא, ואם זה משהו מהותי, למה אתם תקנו את זה רק במצב של ודאי? הדברים האלה נאמרים גם על ידי הרמב"ן עצמו, גם על ידי המגילת אסתר שמיישב את דברי הרמב"ם, מקושיות הרמב"ן. אבל הסברתי גם למה הרמב"ן לא אוהב את זה. אבל אני רוצה להגיע, בסדר, סתיתי רבותיי, אני רוצה שנייה להמשיך ולהראות שהרמב"ן סותר את עצמו. הרמב"ן בדברים ד' פסוק ב' אומר ומה שתקנו חכמים משום גדר כגון שניות להריות וכיוצא בהם, אני מקווה שתסתכלו בדפים ותמצאו את זה, זוהי מצווה מן התורה. הרמב"ן בפירוש התורה כותב שזה מן התורה, בניגוד למה שאמר קודם. עכשיו תגידו, וזה יכול לקרות, שכשהרמב"ן כתב את פירושו לתורה, הוא חשב X, וכשהוא כתב את השגותיו לרמב"ם, הוא חשב Y, אבל יש לעניין הזה המשך. באותו משפט הוא סותר את עצמו, הרמב"ן בפירושו לתורה, באותו משפט סותר את עצמו. אחרי שאמר שזה מן התורה, מה הוא אומר? ובלבד שידע השם משום הגדר הזה ואינם מפי הקדוש ברוך הוא בתורה. הוא כותב זה מן התורה, ובלבד שתדע שזה מן הגדר ולא מפי הקדוש ברוך הוא בתורה. רמב"ן, זה משפט אחד. רמבננו הצדיק והגאון, משפט אחד, אתה כותב משפט אחד, דבר מן התורה, אחר כך כותב, ובלבד שידע שזה לא מן התורה, אלא זה כן מן התורה. מה הוא רצה כאן? מה אומר פה רמבן? הוא מאוד לא ברור. גם הרן שהבאתי לכם, במקורות, בסנהדרין, שהוא מסביר את הרמב"ן, הוא מבלבל. קודם כל, הוא כותב שלא תסור שהופיע במסכת שבת, ואחד ציוונו מלא תסור, זה אסמכת. וזה לא מקור חיוב. כך כותב הרן, והרן דרך אגב, לאיזה בית מדרש הוא שייך? לרמב"ן. אני מיד אעסוק פה, כביכול באיזה בלבלות שיש בבית מדרש אחד. בית, הוא מביא סברה. מה הסברה? אם הכתוב מסר לחכמים באמת מן התורה את הזכות לפרש אותו, כמו שאומר גם הרמב"ן, שלפרש את התורה יש סמכות של חכמים ועובר על דבריהם לא תסור,
אז גם צריך לשמוע בקולם, גם ביחס אל התקנות שלהם. שימו לב מה אומר פה הרמב"ן. אם הכתוב מסר סמכות לחכמים לפרש את התורה, למרות שהוא לא מסר להם סמכות לתקן תקנות, צריך לשמוע בקולם. מבולבל, לא ברור, סתום. מה רוצה פה הר"ן? נמשיך הלאה בבלבלות שיש לנו בדברי הרמב"ן. בפירושו לתורה בשמות י"ב, הכל נמצא אצלכם, הוא לומד שאסמכתה, שאמרו חז"ל מקורות מסוימים שהם אסמכתה, זה אומר שזה דברי חכמים. עד כאן, סבבה, יש רוב השיטות הם כאלה, שאסמכתה זה דברי חכמים. מצד שני, בויקרא כ"ג, מאיר, שמעולם לא נאמרה על אסמכתה שחכמים אמרו, פסוק, הם לא אמרו את זה מדרבנן ואנחנו אומרים אסמכתה, אלא אסמכתה נאמרה כמקור מהתורה. הם התייחסו לזה ברצינות. אם לא נאמר שזה חכמים וזה אסמכתה בנמה, הם התייחסו לזה ברצינות, נאמר שזה מקור מהתורה. אז שיחליט רמב"ן, זה מהתורה או לא מהתורה? קודם כל, אנחנו רואים שהרמב"ן כנראה, בניגוד לסדר ולהיגיון הישר, מערבב את התורה עם חכמים ואת מה שלא חייבים עליו מהתורה, מה שכן חייבים עליו מהתורה. אי אפשר להגיד, רבותיי, קודם כל, אני דתי ואני מאמין שהרמב"ן, גדול הדורות, לא כותב שטויות. בית, אני בעולם הישיבות כך וכך שנים, וגם לו הייתי חילוני ואפיקורס ומשומד, ואני לא יודע מה, המסקנה הכי אובייקטיבית שיכולה להיות לי מהיכרות ממושכת עם הרמב"ן, היא שלא ייתכן שהרמב"ן כתב שטויות. אני אומר את זה כחוויה. מה? אני הרב רם, תראה את המראה מקומות, ונגיע לעניין הזה בהחלט, אבל אני רוצה להוסיף עוד משהו, גם הזכיר הרב רם את הריטווה בראש השנה ט"ז שמופיע פה במקורות על אסמכתה, מאיזה בית מדרש היה אחר הריטווה? בית המדרש של הרמב"ן, תלמידי הרמב"ן. אבל יש לנו עוד מישהו שעושה לנו בלגן, עוד מישהו שכותב ספר מצוות, וזה ספר החינוך. ספר החינוך, בהקשר הלכתי אחר, אבל באותה סוגיה, סותר את עצמו. דרך אגב, לאיזה בית מדרש שייך בעל החינוך? הראה... אז אוקיי, אז אם הרעל לא כתב אותו... זה היה השערה, היא נחיתה כבר לא על ידי, על ידי אחרים. אוקיי, אז אם זה לא הרעה, אז באמת אני לא יודע. דווקא אני מכיר הרבה קריבות לרמב"ן, אבל יכול להיות שזה לא ברור הדבר הזה. אוקיי, אם נלך פה, ספר החינוך, שאני דווקא... מניסיוני ראיתי הרבה קרבה שלו לרמב"ן, למרות שלא ברור לפי מה שאני שומע עכשיו מי הוא. מצד אחד, יש לכם במצווה תף צדיק ה', מצד אחד יש מצווה לשמוע דווקא לבית הדין הגדול בירושלים, וכעת אין לנו את בית הדין הגדול בירושלים, ולכן אנחנו לא יכולים לקבל מפסקים, ולכן ספק דאורייתא יהיה לחומרא וספק דרבנן לכולה, כי אין לנו את בית הדין הגדול בירושלים. יופי, למדנו שהכל תלוי בבית הדין הגדול בירושלים. מצד שני כותב בעל החינוך, בכלל המצווה הזאת
לפנות אל החכם הגדול, גדול הדור אשר יהיה בימים ההם, יפתח בדורו ושמואל כדור, כשמואל בדורו. תחליט. אחרי שהסברת לנו למה צריך את בית הדין הגדול בירושלים, מה אתה מעיף לנו עכשיו לשמוע לכל הגדול שבדור? אמרת שנדין שכבר אנחנו לא יכולים ללכת על פי הפסיקות האלה. מה קורה פה? יש פה, אתם רואים שיש פה בלבלות לאורך כל הדרך. וכאן אני מגיע למה שהרב רם, שבטח רוחו כבר קצרה אחרי כל הסיבובים שלו, אבל אני משער שיש פה אנשים שלא לגמרי מכירים את זה, אם הבאנו את זה. יש לנו מחלוקת בין הרמב״ם ובין בית מדרשו של הרמב״ם בעניין אסמכתא. שיטת הרמב״ם בעניין אסמכתא מופיע בהקדמה לפירוש המשנה, מופיע בעוד מקורות בפירוש המשנה, היא מאוד ידועה. אסמכתא איננה לימוד ממשי ומחייב שמן התורה. האסמכתא עניינה, כך רומז הרמב״ם, עניינה תזכורת. הועיל ולפני כתיבת התורה שבעל פה למדו על סדר התורה והביאו כל מיני הלכות בעל פה, כל מה שלא היה קשור בתורה לא היה לו סדר לימוד. על כן הסמיכו את זה על פסוקים כדי שזה יהיה על סדר לימוד והדבר לא ישתכח. אבל זה בסך הכל איזה תזכורת, איזה סימן, זה משהו לא מהותי וזה לא קשור לדברי תורה בכלל. הריטב"א בראש השנה ט' זין מביא את שיטת הרמב״ם, בלי להזכיר אותו בשמו, מיד אסביר גם למה, ואומר רבותיי, אתם איתי רבותיי, אם כל הלימוד בסדר, אומר שמה שאומרים בעלי השיטה הזאת, זה דרך מינות. זה בקיצור, הוא מאשים את הרמב״ם, בשמינית שבשמינית של מינות, לכן הוא כנראה גם לא הזכיר אותו בשמו, ולמה מבחינתו זה דרך מינות, אני משער, הוא לא כתב את זה במפורש, אני משער שלבוא להגיד כאילו משהו מן התורה, ולא להגיד דברים בלי להתכוון לזה, זה באמת הוצאת שם רע מבחינתו של הריטב"א על חז"ל. ולכן זו דרך מינות. אז מה הוא אומר? ככל הנראה, אני בא להגיד, בבית מדרשו של הרמב"ן יש מערכת שונה לחלוטין ממה שאנחנו רגילים. ואני רוצה לחזור לדברי רב נחמן בר יצחק בסוגיה הראשונה שהתחלנו, שנפסקה הלכה כמותו בנר חנוכה אשר קידשן ובלולב אשר קידשן ותתה וציוונו על נטילת לולב. הוא הביא בכוונה מקור שאיננו הלכתי לדין שצריך, שאנחנו יכולים לברך אשר קידשן ותתה וציוונו לשמוע בכל חכמים. כי למה הוא הביא את המקור, אחד הבודדים הבלתי, ממש רואים שהוא חפר וחיפש אחרי מקור לא הלכתי, למה? מסתבר לפי דעתי שהצורך לשמוע בכל חכמים איננו חיוב הלכתי אלא צורך קיומי, כמו שאמרתי. יכול להיות שהוא לא עניין לבית דין שפוסק הלכה או לא במערכת שלנו הלכתית, אבל צורך קיומי. לנו יהיה קשה להבין מה אני אומר עכשיו. למה? כי אנחנו חיים במדינה מודרנית, בעולם המערבי, מדינה ששמטה את כל העיסוק והתנתקה מכל העיסוק בתחום הערכי. אנחנו רגילים לשאול, חייבים, לא חייבים, עונש או לא עונש, פלילי או לא פלילי. ואני טוען שמדובר פה במערכת שהיא ערכית ולא מערכת שזה. שיטת הרמב״ם, בכלל אני אומר, אצל הרמב״ם דווקא בגלל הגותו חובק את העולם,
הגותו שהיא לא תמיד הגות יהודית במקורה, יש פיצול מסוים בין עולם ההגות לעולם ההלכה. יש פיצול מסוים, לא מלא, כפי שיגידו בישיבות הליטאיות, אין פיצול מלא בין המורה נבוכים לבין היד החזקה, אבל יש איזה פיצול, על פי שיטת הרמב״ם, העיסוק בהגות ובמידות, זה עיסוק שמתאים לאליטות, זה עיסוק שמתאים למנהיגות, לכן מסכת אבות היא בסדר נזיקין לפי שיטתו, כי מסכת אבות כחלק מהש"ס, דיני הנהגה, דרישות בהנהגה, הם רק מהמנהיגות. מה אנחנו דורשים מהאזרח? לכן זה המשך של סנהדרין, לפי שיטת הרמב״ם. מהאזרח אנחנו דורשים לקיים את ההלכה. בהלכה אנחנו שואלים, במה אנחנו חייבים, על מה נענש. ולכן הוא סגר את כל התורה כולה במערכת שהיא מערכת הלכתית. הרמב"ן ובית מדרשו ברובם הם מקובלים. מבחינתם התורה היא בראש ובראשונה מערכת ערכית. התורה איננה רק ספר חוקים, הרמב"ן כותב את זה חזור וכתוב בפירושו לתורה. התורה איננה רק ספר חוקים, ואני מסכים עם הרמב"ן ונוהג להגיד שלו התורה הייתה ספר חוקים, היא הייתה מספרי החוקים המבולגנים והמבולבלים שבהם, כי התורה היא בכלל לא ספר חוקים, וזו הייתה הטעות של ביקורת המקרא, שניתחו את התורה כספר משפטי ולא כשירה, לא כמה שמכונה אתוס מכונן. התורה היא בעיקרה ספר ערכים, שההלכה רבותיי היא חלק ממנה, חלק חשוב, אבל לא הכל. ולפעמים אומר הרמב"ן, יפה שיחתם של עבדי אבות מתורתם של בנים. הפרופורציות שהתורה נותנת לסיפור אליעזר ורבקה ולסיפור יוסף ואחיו מלמד אותנו כמה עולם הערכים החוץ הלכתי המוסף להלכה הוא חשוב ומשמעותי. לכן מובן על פי הרמב"ן למה יש נבל ברשות התורה. אם התורה הייתה ספר חוקים, לא שייך לדבר על נבל ברשות התורה. תכלס, מה חשוב? אם זה ברשות התורה או לא ברשות התורה. וזה טעות איומה ונוראה של העולם הדתי היום. כשהייתי אומר מה הביקורת הבסיסית שיש לי על העולם החרדי, זה וגם על העולם החפיפי שלנו, זה דברי הרמב"ן. לכן רבותיי, אומר הריטב"א שהזכיר הרב ראם על האסמכתא, האסמכתא היא משהו רציני, היא האזנה, היא קשב למה שכתוב בתורה, אלא זה קשב פחות מפורש ויותר מרומז. ולכן זה ייקרא מהיום, אסמכתא, אני קורא לה פריפריה של התורה. זה חלק מהתורה, אבל אסמכתא זה ענף שחכמים מוציאים מתוך התורה. לכן, גם אם התורה לא כתבה לנו, לא אסרה לנו אמירה של גוי לשבת, התורה כתבה לנו ציווי כללי על שבת לשבות. אבל לא מסרה לנו בדיוק איך אנחנו נייצר שבת של שביתה, שבת שבה כלשון הקבלה מסולקים רגלינו מהעולם הזה מרשות הרבים ואנחנו נכנסים לרשות של קדושה, של קדושה, ואנחנו לא עוסקים בקליפות, אפילו לא מנקים את הניצוצות מהקליפות. אנחנו עוסקים בקדושה ותורה, אנחנו לא עוסקים במלאכה, בבירורים, בשבת. התורה לא נתנה עונש סקילה על מי שלא מסלק את הרגליים שלו ורוחו בשבת. אבל כשהתורה אמרה שבות,
למדו מכאן חכמים, אומר הרמב"ן, שלא ידיברוך בחול, כי דיברוך בשבת. אסרו מקח וממכר בשבת. אומר הרמב"ן על עניין שבות, רמב"ן מאוד מפורסם שגם הוא נמצא לכם במקורות, ואותו הבאתי לכם קודם, שאיסורי שבות הם מדרבנן, אבל הם מדאורייתא. חכמים פיתחו את זה מתוך קשב למערכת הערכים של התורה. ואין לנו את הפיצול הזה בין דברי חכמים לדברי תורה, אלא הייתי קורא לזה יש כמו זרקור, קרוב לזרקור ורחוק מן הזרקור. קרוב לפנס ורחוק מן הפנס. יש דברים שהם קרובים לפנס, ולכן יהיה בהם איסור סקילה, ולכן יהיה בהם דין דאורייתא. יש דברים שהפנס מאיר אותם, אבל הם רחוקים יותר. ולפעמים חכמים לפי הצרכים מצביעים לנו עליהם, וכשחכמים לא מצביעים עליהם, סומה עלינו להתקדש ככל שניתן. במילים אחרות, אפשר להבין גם את הרם בסנהדרין, שגם אם לא תסור זה אסמכת, אם אתה סומך על חכמים ולפרש את התורה, תסמוך עליהם, אתה חייב לשמוע בקולם, כשהם נותנים לך כל מיני תקנות. למה? כי הם קרובים לקדוש ברוך הוא. והם יודעים מה הקדוש ברוך הוא רוצה. אתם רוצים, חבר'ה, מהיום לפי הרמב"ן, לא חייבים, רבותיי, לא חייבים לשמוע לכל חכמים. רק אני אגיד את זה, אם אני אומר את זה בצורה הפלסטית הזאת, אין דין הלכתי בזה. אבל אם אחר כך, אחרי 20 שנה בעזרת השם, תגיעו לעולם האמת ויבוא מתת שמה ואדומה ויתחיל לצלוט אתכם בכל מיני כיוונים, וסליחה שאני משתמש באופן הפלסטי הזה, אני נהנה מזה, אני מודה, אז לא, ואני גם מאמין בזה, אני לא יודע מה יהיה, אני מאמין באמונה שלמה שגם הדברים האלה קיימים, ולפעמים יש לי תחושה שהחבר'ה חושבים שהדברים האלה הם בכאילו. אני למדתי בחיים שהקדוש ברוך הוא שנותן המון המון מתנות, מחלה גם לפעמים כפות, אז אני יכול לקבל את העבודה שגם זה יכול לקרות גם בעולמות העליונים. אבל אני מגדיר את זה שחכמים מגלים את רצון השם. זה בדיוק מה שאני אומר, נכון? כלומר, אני לא הייתי מוציא את החכמים מהתמונה. אני רק סרטי כהן ישמעו דעת, תורה יבקשו מפיהו כי מלאך השם צבאות. הוא שליח של השם צבאות, בהחלט. לכן אמרתי, לא חייבים, אני אמרתי, אתם רוצים, לא חייבים, אבל צריך, רצוי, רצוי מאוד אפילו הייתי אומר, לשמוע בכל חכמים. ולכן, ודרך אגב, את הדברים האלה גם, אומר יהודי ליטאי, אפילו ש... למד גם אצל רב חיים מבריסק, נכון שהוא גם למד אצל רבי שמעון שקופ. אני מתכוון לאחד מגדולי ישראל, שהיה דרך אגב אנטי ציוני נוראי, אבל אדם משכיל, אדם מתרובת, והדברים שהוא כתב נגד הציונות הם ככה מקסימים לפעמים. הוא נרצח על קידוש השם בעיר התורה קובנה, אולי שמעתם פעם על רבי אלחונן וסרמן, השם יקום דמו, בא לקובץ שיעורים, והוא כותב שפשוט הרמב"ן לא טורח לכתוב את זה, כי הוא כותב בכל המקומות שזה רצון השם. שזה העניין של הדברים שלנו, ולכן אומר למשל הרמב"ן, איך אמרנו מקודם? מה שתקנו חכמים משום גדר זה מצווה מן התורה. הרמב"ן לא התכוון שזה ממש היה כתוב בתורה, אלא שניות לעריות, הועיל בהחזרת, אמרו תפסיקו עם סיפורים במשפחה, גם שניות לעריות זה מן התורה, למרות שזה לא מן התורה, למרות שזה תקנת חכמים. והוא אומר, רק תזכור שזה לא מפי הקדוש ברוך הוא בתורה,
אלא מצווה מן התורה מחכמים. כי גם חכמים הם תורה. כי כל המערכת, כן, המערכת היא ערכית, כפי שאמר לנו רב נחמן בר יצחק. ואנחנו יכולים בגאון ובגאווה לברך אשר קידשנו בזאתה וציוונו, לא כי אנחנו חייבים, אלא כי אנחנו רוצים, כי אנחנו צריכים, כי אנחנו מצווה עלינו בציווי כללי לעשות את הישר ואת הטוב, ומצווה עלינו להתקדש, וזה העניין של חנוכה. מה מיוחד במצוות נר חנוכה? לא סתם, שאנחנו במצוות נר חנוכה, יש לנו ביטוי סותר מן המצווה. מה יש במצווה הזאת? דברים שאנחנו לא מוצאים במצוות סטנדרטיות. מה יש לנו במצווה הזאת? בתוך המצווה יש לנו דין מהדרין, ומהדרין מן המהדרין. רואים שתקנו פה את המצווה הזאת באופן הכי פחות מצוותי שניתן לעלות על הדעת. ותראו את עם ישראל בגדלותו, אתם מכירים מישהו שלא נוהג את המהדרין מן המהדרין? עם ישראל, אין מה לדבר, מתגלה בקדושתו, וזה ההסבר לשיטת הרמב״ם, זה הסבר לסתירות שבו, זה גם ההסבר לסתירה בספר החינוך. הוא אומר מה יש במצווה, שזה בית הדין הגדול, ואחר כך אומר, בכלל המצווה הזאת גם כן, אז מה אם אין לנו בית הדין הגדול? זה אומר שהרב תומר לא כדאי להתייעץ איתו? לא צריך להתייעץ איתו? אז אני יודע שאני אומר דבר לא פופולרי היום, שכדאי להתייעץ עם רבנים. אבל זה לא פופולרי. הרב רם, בעיניי זה גם, אני אסביר למה אני אומר שזה לא, בעיניי זה גם עורר נוגדנים. אני אני דווקא חשבתי שלהתייעץ זה לא כוחני, אבל אם אתה אומר שלהתייעץ זה כוחני, יכול להיות, אני לא, לכן השתמשתי בלשון הזה, חשבתי לקבל עיצה, אבל בסדר, זה הסיפור כאן, תודה רבה ושיהיה לכולם. חנוכה, שמח.